אוקיי, פה הנה, עשינו סיטואציה, ואז הנה השתגענו ב-TPAP, ודפקתי פה. אין לי סרטון שדפקתי, נראה לי, אבל אחר כך... הנה פה, חיכיתי שיחזרו אותי. מלא זמן, חיכיתי מלא זמן. אתה לא... ואז הנה. היה לי מחר. תודה רבה, עשיתם טוב. תודה. אז יפה. וואי, שומע? הסאונדבק שלי לא טוב. שומע שרביים? החזיר אותי. היה לי מחרביים. לא, אתה לא עולה, אתה הנה, הייתי עם הנשקים, ראית גם... ממש לא עולה, יש לך בדיוק 2 שניות לרדת. וגם רשמתי לך שהוא האשים אותי שהוצאתי את אני רואה, יש פה עוד מישהו עם ספיישל, כן, עצור אותו, וואלו. לא הוצאתי, לא, תקשיב, אתה עכשיו, תקשיב. הנה, ניסיתי להקשיב, ולא, הוא המשיך לקחת אותי וזה. הוא המשיך לקחת אותי וזה. בוא לפה. והנה, פה רואים את כל מה עכשיו, שקרה. תיקח מהם את הכל, מהכל, כל מה שיש עליהם. וואי. בין אם זה סכין ובין אם זה לא יודע מה. סכין. בוא לפה. וסט, והיה עליי גם עוד וסט ואז נורדתי אותו. אם אתה צריך עוד משהו, תגיד לי.